פוחד אני מעינייך ולאהובה, כה חפץ אני למשוך בשערך, רק להימנע ממבטי האנשים כשאת שפתייך אנשק. מביטות בגאווה עינייך המופלאות, כה חפץ אני למשוך בשערך, כי פוחד אני ממבטך, ואיני מבין עוד מה קורה לי. מבטך הטוב, הלבבי, בלי שקר, ולמרות הכל, בת צחוק בעינך, שדון קטן, זר, משתולל. פוחד אני כשאת כה מתבוננת. בתחילת שנות ה-30, בהיותו בן 20, פוגש מרקוס מיזנה באהבת חייו פליסיה בלומנטל. זו הייתה אהבה ממבט ראשון, אהבה גדולה מהחיים, כזו שבמידה רבה נתנה ביטוי לאופיו הרגשני והסוער של מרקוס, והכתיבה מאוחר יותר את מסלול חייהם המשותפים. כשהכיר מרקוס את פליסיה לראשונה, למדה פליסיה פסנתר בקונסרבטוריון הלאומי בוורשה, והייתה תלמידתם של שימונובסקי ויוסף גולדברג. היא החלה להופיע כבר בגיל צעיר, וזכתה לשבחים רבים. בשנת 1928 החלה פליסיה לעבוד כמלווה על פסנתר לסרטים אילמים, והיא מלאת שאיפות לגבי הקריירה המוזיקלית שלה. ב-1934 היא עוברת יחד עם משפחתה ללוקסמבורג. מרקוס ומשפחתו נשארים בוורשה לנהל את עסקיהם. פליסיה נעה ביניהם. פליסיה הקטנה והיקרה שלי, בואי לבקר, הגבר שלך אורג לך. לא אכפת לך ממני בכלל, אין בדרך הזו שום היגיון יותר. אני לא רוצה לחיות יותר. ואם לא תגיעי להחלטה בקרוב, זה ייגמר ברע. תרגישי טוב, ילדתי הקטנה והמתוקה. אני מתגעגע אלייך, אני נושק לכולך, מרקוס. לאחר 7 שנים, נאותה פליסיה בלומנטל לחיזוריו העיקשים של מרקוס. הם נישאו ב-1935. מרקוס מיזנה נולד בקייב בשנת 1908, ושם בילה את ילדותו. במשפחתו בלטה הזיקה לאמנות ולמוזיקה, והאווירה שספג קרבה אותו לאמנות כבר מילדותו. הוא אף החל לצייר בגיל 15. את מסלול הנדודים שכל כך אפיין את חייו החל כבר ב-1932, בהיותו בן 24. הוא הגיע לפריז והתיישב בה, שם נרשם ללימודי כלכלה ומדעי המדינה בסורבון. צייר והתיידד עם אמנים. גם לאחר שנישאו, הרבו בני הזוג בנסיעות ברחבי אירופה לצורכי עסקים וביקורים משפחתיים. אשתי האהובה, את כה נהדרת בצילום הזה, שכשאני מביט על דמותך האהובה, אני נעצב מפני שהגורל כל הזמן מפריד בינינו. אם את אוהבת כמוני, אז היית תחזרי לא ב-12, אלא ב-11 בנובמבר. אני מנשק את ראשך היקר הרבה הרבה וחזק, המעריץ והמתגעגע, מרק. פליסיה ומרקוס מיזנה התגוררו בלוקסמבורג עד לערב מלחמת העולם השנייה. נוכח האיום הנאצי המתקרב, ניסו מרקוס ופליסיה להימלט מאירופה, אך לשווא. כשהיו כבר על סף ייאוש, הסכים הקונסול הברזילאי להנפיק רק למרקוס אשרת כניסה לברזיל. על אף אהבתם הגדולה, עזב מרקוס בשנת 1939 את אשתו פליסיה, במצב של היריון מתקדם ומלחמה ברקע, ונסע לברזיל. בעוד פליסיה יולדת אצל הוריה בבריסל את ביתם היחידה אנט, מנסה מרקוס לבסס את עצמו כלכלית בברזיל בכל מיני עסקים ולהביא את אשתו וביתו אליו. מרצ'ק אהובי, היום רובץ עליי מסע בלתי נסבע, אני מיואשת שלא קיבלתי ממך מכתב, שלום אהוב שלי. נאמר לי שרצית לחזור, בשום אופן אל תחזור. אני בודדה מאוד בלעדיך. תוציא אותי מכאן במהירות. האם לא תשכח אותי ואת אנולקה? מרצ'ק אהובי, אני שוקעת בייאוש. בזמן כתיבתי עליך, דמעותיי זורמות כמו אני מביטה על המרחק בוכה וחושבת שזה, האוקיינוס הזה המפריד בינינו ואתה נמצא בעברו השני. אני שולחת לך הרבה נשיקות, אשתך האוהבת. פליסיה ברחה עם ילדתה הקטנה נט לצרפת ושם התחבאה מפחד הנאצים. אלו היו שנים קשות והקשר בין בני הזוג כמעט נותק. היה מאוד קשה להשיג אשרות כניסה אז. זה עלה הון כסף. אלפי דולרי ולי לא היה כלום. בסופו של דבר שכנעתי יהודי אחד מריו, מר ויטמן, להזמין את פליסיה לקונצרט על סמך ביקורת שהייתה איתי מאחד העיתונים על הופעותיה. פליסיה
פליסיה הגיעה לריו כשנה אחריו, יחד עם ביתם הקטנה, אותה ראה מרקוס לראשונה. היא השאירה מאחור את הוריה וכל משפחתה, שנספו באושוויץ ב-1942. מברזיל פיתחה פליסיה קריירה מוסיקלית בינלאומית. היא הרבתה להקליט יצירות לפסנתר מהפחות מוכרות, כגון סימפוניה קונצרטנטית לפסנתר ולתזמורת של שימנובסקי, והרבתה להופיע כסולנית בקונצרטים ברחבי אירופה וארצות הברית. הערצתו של מרקוס לאמנותה של אשתו ואהבתו אליה, הובילו אותו לצידה בכל מסעותיהם ברחבי העולם, ולמעורבות בבחירת הרפרטואר שלה. הוא בילה שעות ארוכות בספריות למוזיקה, במחקר ובחיפוש אחר יצירות מעניינות ולא ידועות, כמו הקונצ'רטו לפסנתר מספר אחת במי במול מז'ור של בטהובן. הציפייה של פליציה הייתה אדירה. היה לה, אי אפשר לדע אפילו מאיפה זה בא, מאשר מאיזשהו תחושה של התעלות והתעלמות טוטלית מהחיים מול השאיפות שלה, והוא היה צריך לנפק את זה. והוא עושה את זה מהרצאה ומאהבה שאין לה גבולות בכלל, על מנת לתת לה את מה שהיא מצפה ממנו. אבל אני חושב שגם הוא מאוד נהנה מזה, משום שזה אפשר לו ללכת מעבר לכוחותיו. מספר מלחינים כמו וילה לובוס, איתו היו בקשר הדוק, פנדרצקי ולוטוסלבסקי, אף כתבו יצירות במיוחד עבורה. על רקע ההתאוששות הכלכלית בשנים שלאחר המלחמה ונטיותיה האמנותיות של אשתו, החל מרקוס מיזנה לרכוש יצירות אמנות. מיטב האוסף קשור לסוף שנות ה-40 וראשית שנות ה-50, זאת אומרת, התקופה מיד לאחר מלחמת העולם השנייה. וקודם כל, ההבחנה והעין שלו ללכת ולחפש את העבודות של מיזנה, זה היה מדהים. ודבר שני, שבתקופה הזאת עדיין ניתן היה לרכוש יצירות במחיר יחסית זול למה שיעלה מיד באמצע שנות ה-50, שהמחירים יקפצו קפיצות אדירות. והמומנטום הזה מאוד חשוב בבניית האוסף. למעלה מ-20 שנה התגוררה משפחת מיזנה בברזיל. בסאו פאולו התוודה מיזנה לאמנים ברזילאים וספרדים ורכש מיצירותיהם. יש פתיחות אדירה, יש סטרטות של תרבות שמצטברות, אבל אין את הפנאטיות או את המוגבלות של בן תרבות מסוים. הם בני כל התרבויות האלה. תרבות צרפתית, תרבות פולנית, תרבות רוסית, תרבות לטין אמריקאית. ומגיעים לשם והם פוגשים אמן חואן פונס, שמיזנה מטפח אותו ומגדל אותו. זאת אומרת, מחויבות אדירה לאמנות, מחויבות אדירה לתרבות, וחוסר מחויבות למנהג המקום, או לתרבות המקום, משום שהם בפרספקטיבה יותר רחבה. הייתה המקצוענית, ולמעשה הוא ליווה אותה במסעותיה, והיא מוליכה את קו התנועה של איפה נמצאים, מה עושים וכו' וכו'. וכשהם שם, אם זה פריז או מילאנו או כל עיר אחרת, גם הולכים לגלריות, גם הולכים למוזיאונים וגם מבקרים את האומנים ויוצרים את הסביבה. כמה מידידיהם בקהילת האמנים בפריז היו פוז'יטה ובן דונגן, ברק, שעודד את מיזנה להמשיך ולצייר, לריאנוב, גונצ'רובה ועוד רבים אחרים. בהדרגה הלך האוסף והתרחב. נוספו לו מספר ציורים סוריאליסטיים וציור חשוב ונדיר של סלוודור דלי, אגודל, חוף, ירח וציפור נמקה. These are the only Dalis that I really like, because after 1933 he becomes ready to repeat himself
And in 1938, he will convert to Catholicism, and afterwards he will become a Frankist, a supporter of Franco and of the Nazis. He will even make a portrait of Hitler, and Dalí no longer exists, neither as a painter nor as a man. He has betrayed all his ideals just to make money. That is the real good Dalí. Very beautiful. באיטליה רכש מיזנה את יצירתו של טנגי ומספר ציורים סוריאליסטים נוספים. The couple Mizne-Blumenthal was really very, very well assorted because she was a great musician and poet, and he was also a painter in his own way, and I think that this is what has guided Mizne. His affinity for the poetry that emanates from certain paintings. מספר יצירות נרכשו מוואן דונגן, אחת מהן היא נסיכת בבל. קייס וואן דונגן היה מהאומנים שמאוד הושפעו מהפוביזם, ולכל אורך דרכו הוא המשיך להשתמש בצבעוניות מאוד עזה ובניגודי צבעים. נסיכת בבל היא דמות מתוך עולם הבידור הפריזאי. וואן דונגן מאוד אהב את חיי הלילה של פריז, את חיי החברה של פריז, והיה חלק מהם. ודמויות זוהרות מתוך העולם הזה תמיד כיכבו אצלו בעבודות שלו, כמו הדמות הזאת של נסיכת בבל, מתוך עולם חיי הלילה של פריז. באותה שנה בפריז ציירו פוז'יטה וואן דונגן את דיוקנה של פליסיה בלומנטל. אמנים נוספים הוקסמו מיופייה המיוחד של פליסיה וציירו את דיוקנה. במקביל פיתחה פליסיה תחביב והייתה מציירת את דיוקניהם של אמנים איתם הייתה נפגשת, כמו וואן דונגן, פוז'יטה ורבים אחרים מתחום האמנות והמוסיקה. לאחר השלמת הפורטרטים הייתה פליסיה מבקשת את חתימתם. ב-1959 נכנסו לאוסף מספר יצירות המייצגות את האבנגרד של תחילת המאה. מגדל אייפל עם וילון 1914 של דלונה, ציור המייצג את הקוביזם האירופי. דלונה צייר 30 פעם את מגדל אייפל. מגדל אייפל בתחילת המאה היה הסמל של הקדמה, של הטכנולוגיה, של השימוש בחומרים תעשייתיים בארכיטקטורה. והנוף הזה, דרך חלון מבעד לוילון של מגדל אייפל, נוף מאוד דינמי, מאוד אופייני גם לתקופה 1914 וגם לדלוני כאומן שאהב את הנושאים האלה. Mizne was a very learned man. He was eager to learn about the artists that he wanted to collect and the movements about in which they used to meditate. It wanted to really present of each movement some of the most representative artists, and of these artists some of the most representative works. And I think he's been very successful in this. מקצב מופשט של גברת אמס הוא הדוגמה הבולטת במיוחד באוסף מיזנה לפוטוריזם האיטלקי, שסבריני היה אחד מהמייסדים שלו. התנועה הזאת שנוסדה בתחילת המאה שמה את הדגש על הדינמיות והסימולטניות, והתמונה הזאת, שהיא בעצם דיוקן של גברת, אולי נושא לא כל כך טיפוסי לפוטוריזם, אבל מבטא מאוד יפה גם את הסימולטניות, גם את השבירה לפריזמות, גם את התנועה, גם את הדינמיות, כל הדברים שהיו אופיינים לתנועה הזאת בצורה מאוד מתומצתת. ב-1962 חזרה משפחת מיזנה להתגורר באורח קבע באירופה ועברה לפריז תחילה.
הדבר היווה המשך טבעי למסלול הנדודים. ב-1964 נרכשה אחת מיצירות המופת באוסף, אימפרוביזציה ללא כותרת מספר 5 של וסילי קנדינסקי. היו הרבה תחלופות באוסף. זאת אומרת, האוסף השתנה מכל שנה, כמעט קיבל פנים חדשות, משום שהוא מחר וקנה, מחר וקנה, והעלה את הרמה כל הזמן. לקבל כזה קנדינסקי, זה צריך לעבור כמה תהליכים עד שאתה מגיע ליצירת מופת כזאת של קנדינסקי, מהתקופה הכי טובה, אחת עבודות הכי טובות. אורח חייה של פליסיה, אהבתה הגדולה למוסיקה ולאמנות, אישיותה היצירתית ומזגה הסוער, הפכו את ביתם של הזוג לבית פתוח ומקום מפגש לאמנים רבים. הם הרבו באירועים חברתיים והדקו את קשריהם עם אמנים שונים מתחום המוסיקה והאמנות הפלסטית. מרקוס מיזנה היה מיודד עם ז'אן פוטריה ועזר לו בארגון תערוכתו הרטרוספקטיבית החשובה בביאנלה של ונציה. פוטריה היה אחד האומנים הנערצים על מרקוס מיזנה. הוא עקב אחריו, הוא תמך בו, הוא אפשר לו להציג תערוכות, מימן לו תערוכות אפילו, ואסף את העבודות שלו באופן שנדמה לי שלא היה אף אומן אחר שקיבל יחס כזה ממנו. והעבודה הזאת של פוטריה, הנקראת דיפטיקון בודפסט, היא מאוד מיוחדת. הנושא שלה הוא נושא פוליטי. הוא קשור בטבח המוני שקרה בבירת הונגריה במלחמת העולם השנייה, ובזה היא מאוד מיוחדת ואחרת מעבודות אחרות של פוטריה באוסף מיזנה ובכלל. ב-1963 המשיכה משפחת מיזנה בן דודיה והקרא למילאנו. שם התגוררו במהלך 11 השנים הבאות וביצעו מספר רכישות נוספות. אני חושב שהמגוון הכל כך עשיר הזה לא היה אפשרי אם הם לא היו חיים בבירות שונות, בתרבויות שונות, ובכל תרבות הם דלו איזשהו אומן או איזו יצירה, שגם אם הופיע אחר כך מאוסף אחר בארצות הברית או בכל מקום אחר, והייתה ודאי זיכרון של חוויה או של מפגש עם תרבות מסוימת שהם חיו אותה די לעומק. והיא לכך אפשר פתאום למצוא את הקלימט האדיר והנהדר על זה על יד פיקאסו ועל יד ברק, והקומבינציה הזאת הן אדירות מבחינת התשלובת המוזרה, אבל גם המרתקת של האוסף. העבודה הזו של גוסטב קלימט, הדיוקן של פרידריקה מריה בר, הוא אחת היצירות המרכזיות והמיוחדות באוסף הזה. קלימט היה אחד מהמייסדים של הזרם שנקרא יוגנשטיל או ארנובו בווינה, שניסתה לשלב בין האמנות ובין עיצוב ובין החיים. והגברת בר שמתוארת כאן הייתה דמות מאוד מרכזית בחברה של אותה תקופה, וקלימט אפילו ביקש ממנה כשהוא צייר אותה ללבוש את הבגד עם הבטנה כלפי חוץ, כי הבטנה הזו יש בה הרבה יותר יסודות דקורטיביים. היוגנשטיל שם את הדגש על צורות גליות דקורטיביות מאוד, וברקע אנחנו רואים דמויות של לוחמים קוריאנים שמוסיפות אלמנט מאוד דקורטיבי לקומפוזיציה ומאפשרות לשלב בין הדמות לבין הרקע בצורה מאוד דינמית. בשנת 1973 עזבה המשפחה את מילאנו ועברה ללונדון לתקופה של כ-10 שנים, ומשם לארצות הברית. נדמה לי אף טיפוס של יהודי נודד, לאנשים שהתחילו עם תרבות פולנית מאוד מאוד מושרשת, ואחר כך עברו לצרפת, ואחר כך עברו ללטין אמריקה, ובסוף הגיעו לאמריקה. וזה גלגול של חיים שצבר גם יצירות מופת שהפכו להיות חלק מהאוסף. כמו מרבית היהודים הנודדים, הם לא בטחו ולא ראו בשום מקום בית. זה תמיד היה עם חשדנות מרובה, עם ידיעה שזה זמני,
ואני מניח שהם חזרו למעשה לחלום שהיה לכל יהודי טוב בוורשה, שיבוא היום והוא יעלה לארץ. בשנות ה-50 החל הקשר של בני הזוג עם הארץ. הם הגיעו לכאן דרך קשריה המוזיקליים של פליסיה, במסגרת קונצרטים והופעות. קשריהם עם הארץ הלכו והתהדקו, ובשנת 1966, באופן חד פעמי, הוצג מבחר גדול במיוחד מהאוסף במוזיאון ישראל. ב-28 בדצמבר 1991, ביום הולדתה ה-83, נפטרה פליסיה בלומנטל בעת ביקורה בארץ ונקברה בקריית שאול. לא גרו פה, לא חיו פה, והם חיכו להזדמנות הזאת של איזשהו רגע שייתן להם את ההצדקה לאגור את כל המשאבים ולהביא אותם יחד פה. אני חושב שהרגע הזה בא כבר לעת זקנה, כשמיזנה ראה שימיו הולכים ומתקצרים, והוא היה צריך להחליט. וההחלטה הייתה די קשה, עם המון לבטים, ועם המון ספקות. האם הזמן כשר? האם המקום נכון? וגם בתוך הארץ, אם זה ירושלים או תל אביב, או זה... זה היו שיחות אינסופיות עם ראשי העיר, עם מנהלי המוזיאונים, בכל מקום בשביל להבהיר משהו שהיה חסר בפנימיות של האיש הזה, וזה את התחושה של שייכות. מסעת נפשם המשותפת של מרקוס ורעייתו פליסיה הייתה שהיצירות שברשותם תזכנה להיות מוצגות בפני קהל רב בארץ. אך רק שנה וחצי לאחר מותה של פליסיה, הגיעה משאלה זו לכלל מימוש. I'm feeling Jewish. I'm not interested in the money aspect. I'm interested to do something for this generation and for the future generations of Israel. את העובדה שהוא לא אסף לבד, שהם עשו את הדבר הזה ביחד. וכשהיא כבר לא הייתה, הוא איבד את הרצון להמשיך ולהגדיל את האוסף. והוא התמקד יותר בזיכרונות ובמה שקרה בעבר. זה מה שהיה עושה בניו יורק בשנים האחרונות לחייו, או שהיה שוכב, או שהיה מצייר. הוא די מצא פורקן, גם להרגשתו הפיזית וגם המצב הנפשי בתוך כדי ציור. אי אפשר היה להוציא אותו מתוך הסיפור הזה של פליסיה איננה. מרקוס מיזנה נפטר בניו יורק ב-1994. אנט סלין ממשיכה את דרכם של הוריה כזמרת בתחום המוזיקה והאמנות הפלסטית, ומקדישה את מירב זמנה לשימור וקידום מפעל חייהם של הוריה. Ставлю в паузу и жду меня.
שומע